כשיש שיטות השלישייה, פתאום מישהו בא עם רביעייה. אבל היה לך. אמא שלהם, בטוח הוא שבא עם רביעייה. של מה היה לך? של מה? בפוקר. של מה? אבל איזה מספר? 2. וואו. הופה רביעייה! פתאום יבוא לי עכשיו מישהו עם 10, 4 פעמים. עם רביעייה יותר גדולה. איזה מצחיק, זה כאילו... אתה לא תנצח, לא משנה מה. תביא אפילו 4 ג'וקרים, עדיין לא תנצח. מפנח, מה אני מספר? ימצאו את כל הדרך, אני מאמר על הכל. אתה אומר? אני אומר לך על הכל. עכשיו זה הדבר הכי גדול, אני בא לפה באמת עכשיו מישהו עם רביעייה יותר גדולה משלי. נו. זה ממש, המשחק לא רוצה שאני אנצח. לא אוהבים אותך. יאללה, מכדור בורח מהר את הכדור. לך תביא את זה, אבנר. אתה רוצה לשבת פה? לא? לא תנן כמוך בביישן. מישהו מדבר. מה? הופה! רביעייה! 7,587. היה לי רק 4,000. וואלה? העליתי את זה רק עכשיו אני מצלם אותך. קודם צילמתי רק אותו לבינתיים. אתה עושה לי את ה... רגע, הנה עכשיו קלטתי אותך. נגיד זה גם לס וגאס, אני לא מהמר. נו? נגיד אני לא לס וגאס, לס קזינו. נו? עכשיו יש לי האמא של המזל, אני כבר מנצח 10 משחקים רצופים, בלי רמאויות. נו? הם יחשבו שאני מרמה, הם יכולים להרוג אותי. ואני לא מרמה. אז את נוצא. את כל הכסף הזה שיותר להם, הרי הם מרוויחים כסף מכל ההימורים האלו. נו? הם מפסידים כסף עליי, אני לוקח להם הרבה כסף. נו? אני צריך פעם, הם יחשבו את הרמאי גם... הם יקצרו לך את הידיים ומישהו יחזיק לך את הקלפים, תגיד לו מה לשים? נו? עדיין תגיד לו שאתה רמאי. זה משהו כאילו. קבלו את זה שיש לי מזל, אתה מבין? כל הכסף הזה יש שם פחות חצי מהאנשים שיושבים על השולחן שמשחקים, הם שלהם. מה יש לך אבנר? מה זה טמבל? מה יש לך? את מה? מה? שתוק. עכשיו אני מראה את הכל לאמא שלך. חכה. וגם עם איזה חברים אתה מסתובב. איזה הילד המכוער הזה עם ראש כדור. רואה אותך כבר אבנר ענניה. כשיש שיטות השלישייה, פתאום מישהו בא עם רביעייה. אבל היה לך. אמא שלהם, בטוח הוא שבא עם רביעייה. של מה היה לך? של מה? בפוקר. של מה? אבל איזה מספר? 2. וואו. הופה רביעייה! פתאום יבוא לי עכשיו מישהו עם 10, 4 פעמים. עם רביעייה יותר גדולה. איזה מצחיק, זה כאילו... אתה לא תנצח, לא משנה מה. תביא אפילו 4 ג'וקרים, עדיין לא תנצח. מפנח, מה אני מספר? ימצאו את כל הדרך, אני מאמר על הכל. אתה אומר? אני אומר לך על הכל. עכשיו זה הדבר הכי גדול, אני בא לפה באמת עכשיו מישהו עם רביעייה יותר גדולה משלי. נו? זה ממש, המשחק לא רוצה שאני אנצח. לא אוהבים אותך. יאללה, מכדור בורח מהר את הכדור. לך תביא את זה, אבנר. אתה רוצה לשבת פה? לא?
זהו. לא תנן כמוך בביישן. מישהו מדבר. מה? הופה! ו... 7,587. היה לי רק 4,000. וואלה? העליתי את זה רק עכשיו אני מצלם אותך. קודם צילמתי רק אותו לבינתיים. אתה עושה לי את ה... רגע, הנה עכשיו קלטתי אותך. נגיד זה גם בלאס וגאס, אני לא מאמר. נו? כאילו, נגיד אני לא בלאס וגאס, בלאס קזינו. נו? עכשיו יש לי האמא של המזל, אני כבר מנצח 10 משחקים רצופים, בלי רמאויות. נו? הם יחשבו שאני מרמה, הם יכולים להרוג אותי. בטח. ואני לא מרמה. אז את נוצא. את כל הכסף הזה שיותר להם, הרי הם מרוויחים כסף מכל ההימורים האלו. נו? הם מפסידים כסף עליי, אני לוקח להם הרבה כסף. נו? אני צריך פעם, הם ישאירו את הרמאי גם הם יקצרו לך את הידיים ומישהו יחזיק לך את הקלפים, נו? תגיד לו מה לשים? נו? עדיין תגיד לו שאתה רמאי. זה משהו כאילו. קבלו את זה שיש לי מזל, אתה מבין? כל הכסף הזה יש שם פחות חצי מהאנשים שיושבים על השולחן שמשחקים הם שלהם. מה יש לך אבנר? מה זה טמבל? מה יש לך? את מה? מה? שתוק. עכשיו אני מראה את הכל לאמא שלך. חכה. וגם עם איזה חברים אתה מסתובב. איזה הילד המכוער הזה עם ראש כדור. נראה אותך כבר אבנר. אבנר ענניה.